העבודה פה זה לא להדחיק ולא לבטא. אלא זה האפשרות השלישית שאותה אנחנו הרבה פעמים איבדנו במשך החיים, אנחנו צריכים לרכוש אותה מחדש, וזה עבודת השחרור. ללמוד שאני יכול את הרגשות האלה פשוט כמו כל דבר לשחרר. מה מונע מאיתנו לשחרר אותם? ההזדהות שלנו. כמו שרבי נחמן אומר, זה הבלבול שיש שבין המלך חושב שהוא בן השפחה, ובין השפחה חושב שהוא בן המלך. ברגע שנולדנו ופתאום קיבלנו גוף ומוח, פתאום אני מזדהה עם הגוף הזה, פתאום אני מזדהה עם הרגשות האלה, פתאום אני מזדהה עם המוח האלה. וכל דבר שאני מזדהה איתו, אני לא יכול להשתחרר ממנו. כי זה חוק בא לי לעבור, שאני לא יכול להיפרד מעצמי. ואם אני חושב שאני זה הרגש, אני לא יכול להיפרד מרגש. זה הסיבה שאני לא יכול להוריד את הבגדים ולשים אותם במכונת כביסה. כי הבגדים המלוכלכים, שזה המחשבות, הבגדים המלוכלכים, שזה הרגשות, הבגדים המלוכלכים, שזה הגוף, אם אני אבין שזה לא אני, אז אני יכול לשחרר אותם, להתפשט מהם. ואז אני יכול להתרחץ ולהתנקות, ומחר להתלבש בבגדים חדשים, במחשבות נקיות חדשות, ברגשות נקיות נקיים חדשים, במעשים נקיים חדשים. ומה זה תלוי? בזה שאני לא מזדהה איתם.